כאן? כן, אתה? אפשר לקרוא לזה ככה, כן. מאיפה אתה בארץ? אני גר עם ההורים שלי בקיבוץ דפנה בצפון. תל אביבית? כן. אנחנו צריכים להסתובב כאן מתישהו. חפשי אותי בפייסבוק, יואב לוי. איך קוראים לך? נטע, אני אעשה אותך בחברים בפייס. אתה בא להסתובב איתי בקניון אחר כך? כן, אני רק צריך ללכת לשירותים קודם. אתה לא רציני איתי, אתה לא יכול לעשות לנו את זה, הטמבל, זה הערב, איפה אתה חי? כולם סומכים עליך. היי, אל תשכח שאני זה שקובע כאן. יש אותו הזמן עד הערב, ועד כמה שידוע לי אתה לא נביא. אז אין לך מושג מה יקרה עד אז. הבטחתי שאני יודיע ואני יודיע. עד אז תפסיקו לחפור ותעלמו מהשטח. קומפרנדה? סטון? בסדר, אל תדפוק אותנו על אחריותך. הנה את! למה אתה לא מסתכל לך אדי? מה יש שם בערב? חבר'ה מהלהקה קוראים לי על שם אדי ויידר, מסוים של פרלג'ן. לי ולכמה חבר'ה מהיישוב יש להקה. אנחנו הולכים כאן הערב במנקיז. קוראים לנו מיגרנה, זה הכל. למה מיגרנה? כי אנחנו נותנים בראש, יאללה בואי נזוז, נברח קצת מהשמש. בא לך ברד? על מה אתה מנגן? גיטרה? טובים. מגניב. אתה מגנים רוק? רק רוק? בערך. פה ושם גם קצת מטל. אז מה את עושה בזמנך הפנוי? אני נפגשת עם חברות, הולכת לסנטר. יש לי חוק צבירה פעם בשבוע. אני שוחה בבריכת תעלה. יואב? לאן אנחנו הולכים? יואב? הכל בסדר? הכל מצוין. בטוח? ברור. בא לך לשבת? כן. אוי, כן, זה נורא. אני שונאת לקום בבוקר ושאין לי אפשרות לגבות בחופש ביטוי, אתה מבין? אתה מקשיב לי בכלל? יואב? מה? ברור, כן, בטח. רק שנייה. הלו? כן, אני כאן בטיילת. טוב, אוקיי, ביי. חזרתי למלון לארוחת צהריים, אז אני מניחה שאני אראה אותך יותר מאוחר בהופעה? תראי, אי אפשר, כבר חילקתי מלא כרטיסים ואין מקום באולם, זה... אוקיי, טוב. עכשיו! זמן לתוכנית ב'. אדוארד, הנחש. כן, מאסטר. אתה מגורש מהמסדר, לאלתר.
3 ימים. הכל יהיה בסדר, אדוארד. כוח הקימו מעולם לא היה חזק כל כך, גם אם נחכה לליקוי של שנת 2030, העוצמה לא תהיה זהה. המאסטר. להירגע. להירגע, אדוארד. יש עוד מספיק זמן. יש עוד מספיק זמן. סאפ ברו. סטון! חטפו את נטע ואני צריך להגיע לאיפה שהיא לא תהיה ומהר. וואו, סטופ. אוקיי, כמה שלבים. א', מי זאת נטע? ב', איפה אתה? ג', כמה מהר? כמה שיותר מהר. אני עכשיו בטיילת. סתם צחקתי איתך. איך נגיע לשם? שים לב. תמצא לי את מרק וקלייד. אתה צוחק עליי. מטרה נמצאה. הלכנו. מרק, בוא אליי, הגולם. מה אתה עושה? קלארד, גילית את השם שלי. זה טומטם, עכשיו גם אתה גילית את השם שלי. שתבין. תתרחקי מהדלת. אתה אשכרה הרגת אותם עכשיו? נראה לך? אין תקציב, רק חיצי הרדמה מזורגגים. אוקיי. יאללה, בואי נצא מכאן. טוב, אנחנו נצטרך איכשהו לקשור אותם. מה? לא, ממש לא. יש לכם פצצות אבל אין לכם חבלים? ברור שיש לנו. אבל זה יותר כיף. צריכים ללכת אלי. מה יש לך מאחורי האוזן? בבקשה. מה? איך? ומה יש לך מאחורי האוזן? זה עוד כסברה. אתה חייב לי הסברים. אני לא יכולה לענות לך על זה. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? איך אתה חושב שאתה יכול להסתיר ממני דברים אחרי שבאמצע היום בהיר שני אנשים באים וחוטפים אותי? מה עובר עליך? זה לא פשוט כמו שאת חושבת. לא אכפת לי. אם אתה לא אומר לי תוך דקה אחת מה קורה כאן, אני מתקשרת למשטרה. יודעת מה? סבבה. רק תזרקי את הכוסות שלנו קודם. אז
מה, לכי תזרקי את הארטיקים? אפילו פרי יכול יותר טוב מזה. שתוק כבר, אתה יודע שזה קשה לי. אולי פשוט הייתי צריך לספר לה. אתה יודע, האמת זה הדרך הכי טובה. להגיד לה מה, שהצטרפתי לכת סודית ואני מקיים פולחן עם הירח? בחיים לא תאמין לך חרא. טוב, תסתכל על הצד החיובי. לפחות קיבלה את הפתק, לא? בוא'נה, דווקא איפה הדירה הזאת של המסדר? טוב, נו, מה אני יודע לנקבה פתאום? יאללה, בוא רפיפה עד שהחננה מתקשרת לדיוויד. מוכן לכניסה? הלו? אפשר לדבר עם דיוויד? מדבר. אתה אמור להסביר לי, לא? לא בטלפון, תפגשי אותי בטיילת בבית קפה הראשון. אני עם משקפי שמש וכובע. אוקיי. אוקיי, דיוויד, אני רוצה לספרים להכל, כולל הכל. טוב, ומה את רוצה להתחיל? מזה שתוריד את הכובע. חבל, זה לא יקרה. אני לא סומכת עליך. תעזבי כבר את הכובע הזה! טוב, זה לא שייכים למסדר. דיוויד? אוקיי, אז פגשתי עם מישהו ממש חתיך וחמוד ביום השני שלנו כאן, ליד הבריכה. ועכשיו הוא שלח אותי להיפגש עם איזה היפסטר אחד בבית קפה, ונחשי מה? עכשיו גם הוא ברח. לא אכפת לי אחרי שהוא התחרט אחרי שהוא התחיל איתי, אבל שחוטפים אותי שני אנשים ושהוא מתעלם, זה כבר משהו אחר. ועוד אני? חכי שנייה. אני חושבת שאתה חייב לי כמה הסברים. אתה חייב לי הסברים! אתה ירית באנשים, חטפו אותי! אל תלך סתם ככה! אני לא יכול! פשוט תשכחי שאי פעם נפגשנו! חשבתי שאתה מופיע כאן, לא מתקן להם את המזגן? אמרתי לך לשכוח מכל זה. מה את עושה כאן? נראה לך. איך אני עולה? את לא. לכי. נטע, זהירות! ידיים למעלה! אתם כאלה טמבלים. ידעתי שלא הייתי צריך לסחוב שני ילדים לעבודה הזאת. בואו, הולכים. ידיים למעלה! מה יש לך לחפש כאן, ילדה? אני באתי להופעה של מיגרנה. המקום סחור עליי לכמה אנשים בודדים. אין כאן שום הופעה ושום מיגרנה. קובי! אדוארד! הסכמת לבנות את המתקן? עוד לא. אני לא יכול כל עוד הילדה בחוץ. אתה לא קורא מה עשינו למרק בקלייד היום. הם לא אפילו לנו יותר. כדי שאני הולך להתייעץ עם לי.
מאסטר. מאסטר. אדוארד, הנחש. הנמר לא הגיע. אנחנו רק 5 כאן. סקוט, ידעתי שתבוא. יש לי הצעה מעניינת בשבילך. וזו התוכנית. אני הנמר? אני אקשיב לך? המאסטר בעצמו גירש אותך, על מה אתה מדבר? יעקב הבואש, אתה מסולק רשמית מהמסדר. הוא לא גרש אותנו! עזבנו מרצוננו. אתה לא קולט? כדאי לך לעזור לנו. אתה לא מבין? זו הצעה שלי ושל ג'ונתן מול ההצעה של המאסטר המפגר שלך. תשמע, אני הנמר, אני עבדתי הרבה בשביל להגיע לאיפה שאני. לא נראה לי בכלל... מה? אני אעזור לך. אמרתי לך שהוא לא יבוא. הירח אמר. הירח לא משקר. נתחיל בטקס הרגיל. מאסטר, רק עוד משהו אחד. למה אני הנחש? אתה תדע כשאתה תצטרך לדעת. מה קורה? הכל לפי התוכנית? הכל כשורה, ויש תוכנית חדשה. אני קורא לה הנמרה, הנחש והאבא. יופי, פישול אחד ואתה מת. אני לא חושב שאני איזה שעמוד כאן. נכון, סקוטי? אדוארד, הנחש. כאן. צ'ארלס, הנשר. כאן. פייר, הסוס. כאן. לי, הקרנף. כאן. סקוט. אני מרגיש את נוכחותו העצמתית של הנמר. יואב, הצלת אותי. לא יואב, אדי. אני מניח שאני באמת חייב לך כמה הסברים. לא נמר. הנמרה. אוקיי, אז תקציר. אין שום הופעה, אין שום להקה שקוראים לה מיגרנה, ואתה לא יואב, אתה אדי. קולטת מהר. כן, וכמעט שכחתי, אתם כת סודית של מופרעים שסוגדים לירח. ספר לה. אנחנו לא כת, אנחנו מסדר. אנחנו לא סוגדים לירח, אנחנו אנשים שוחרי מדע שמאמינים כי לירח יש השפעה רבה על חיינו וכוח רב. לאנשים בודדים יש סעיף בגנום, שנקרא גן ה-Q. הגן הזה מאפשר ניצול של עוצמת הירח, העוצמה הקוסמית. עוצמת ה-Q אם תרצי. מה כי הוא מסמל? קוואזר, גורם שמימי גדוש אנרגיה. אמנם הירח לא נחשב קוואזר, אך בעבר קלייד קבע שבהתאם ליחס בין גודלו לבין האנרגיה שהוא מייצר, הוא קוואזר. אחלה תיאוריה דרך אגב. אוקיי, אז מה הכוח שלכם? מה גם זה נותן לכם? אז זהו, שאין לי מושג. הכוחות האלה יכולים לצאת רק בזמן ליקוי הריח, וגם אז צריך מתקן בשביל להפעיל אותם. אני אישית עוד לא חוויתי את זה עד עכשיו. איך זה יכול להיות? הצטרפתי למסדר רק לפני 1.5 שנה, ועוד לא היה ליקוי מספיק חזק בשביל לבנות שוב את המתקן. את מבינה, הוא נרס כל פעם אחרי שמשתמשים בו. אני באמת לא מבינה איך אני קשורה לכל הבולשיט הזה. חסר מישהו אחד בכינוס, הנמר. דרגת הנמר דורשת סוג אחר של גן ה-Q. את דרגת הנמר מקבל מי שמיועד לרשת את המאסטר. אנחנו חושדים שהנמר בסכנה, ואם ימות נצטרך למצוא לנמר חדש ומהר. המאסטר טוען שאת הנמרה החדשה. אני? כן, גם אני הייתי מופתע. עצם העובדה שנפגשנו, זה לא במקרה. זה כאילו גורל. די כבר עם הקוד שימוצ'י הזה, אדוארד. אל תקרא לי ככה, צ'ארלי. שימו שניכם. אז אני נבחרתי מבין מי? כמה? כל העולם בעצם. איך רובכם, רובנו, אמריקאים? הגן נפוץ שם. גם אני אמריקאית, מצד הבא, בוסטון. המאסטר קורא לך.
אני יודע שאת בסערת רגשות, אבל את חייבת לשתף פעולה. במיוחד עכשיו. אנחנו זקוקים לך. את חלק מאיתנו. את נמרה. חלק מכם? חלק מכם? כל החופשה שלי כאן, אתה ברחת לי, הסתתרת, שיקרת לי, ועכשיו אתה פשוט מחליט שאני רוצה להיות חלק מהמסדר המטורף שלכם שמאמין ברעיון המטורף הזה? אני מצטער, ניסיתי להזהיר אותך. מה אני צריכה לעשות? הכי חשוב זה שתקשיבי למה שאנחנו אומרים ושתביני שזה רציני. את רוצה לעזור לאבא שלך? אוקיי, אני מבינה. אוקיי, בתור התחלה תתקשרי לאחותך, תגידי לה שאת עם אבא שלך רואה סרט ושהכל בסדר. אני אלך להתייעץ עם המאסטר לראות מה הולך. מאסטר, מה השלב הבא? הירח צדק עד עכשיו. הירח ידע גם מה השלב הבא. מאסטר, אתה מוכן להסביר לי מה הירח אמור להגיד לנו? אין לי כוח לרמזים. אדוארד, אתה חייב להתחיל לחשוב לבד. בזמן שאני לא אהיה המאסטר שלך הולך ומתקרב. אתה לא יכול כל הזמן לסמוך עליי. צריך להתחיל למצוא את התשובות בעצמך. כל מה שקורה הוא לא מקרי. סקוט, נטע, זה הכל יחידה אחת. וחוץ מזה, לך לנטע, היא כבר מזמן סיימה עם הטלפון. אני צריך שתגידי לנו כל דבר שאי פעם שמעת מאבא שלך שיכול לעזור לנו למצוא אותו. אתה יודע, כל הדברים האלה על הירח מזכירים לי סיפור שאבא שלי סיפר לי ולאחותי כשהיינו קטנות לפני השנה. קראו לסיפור החצי השני של הירח. שוט. בעבר היה הירח חזק ובוהק, והיה זוהר כל לילה. הוא מפזר את הכוח שלו לכל הנמרים שהיו מסביב. יום אחד, הירח נשבר לשניים, התפצל לשני חלקים. החצי הראשון של הירח נשאר להעניק כוח בשמיים, אבל החצי השני הפך להיות נביא בן תמותה. יום אחד החצי השני של הירח ירד לחיות עם הנמרים בכדור הארץ, ומאז לא חזר לשמיים. החצי הראשון של הירח היה עצוב, ומדי פעם היה יורד לכדור הארץ כדי לחפש את אחיו. מתייאש וחוזר בחזרה. אני מניחה שהכוונה כאן היא לליקוי. ביום המיוחד הזה, בו אין ירח בשמיים בכלל, הנמרים מקבלים כוח עצום, ולעומת זאת, החצי השני של הירח מת, ואחריו נולד אחד חדש. את יודעת, יש מצב שעלית כאן על משהו. חכי דקה, אני כבר חוזר. יופי, הוא שוב בורח לי. סקוטי, אתה יודע בדיוק כמוני מה מחזיק את המסדר הזה בחיים. הירח. וסתום. ואתה יודע בדיוק כמוני שבתחילת הליקוי הירח הקודם ימות וירח חדש יעלה. עכשיו, אני צריך לדעת מי זה. זה ציפור קטנה לשאלי שאתה יודע מי זה. סתום! קובי, די. סתום! אוי, זה הכל נראה סיפור קטן ומצחיק. אתה הגיבור, לא? אני שרה. קובי, זה מסוכן את הדברים האלה. תפסיק עם השטויות. תקשיב, אתה יודע שיש סימנים ספציפיים זה הספר העתיק של המסדר. בחיים לא חשבתי לפתוח אותו קודם, אבל אולי יש פה משהו שיעזור לנו. באמת? ספר של המסדר? מה הבא? אבקת מסדר? הנה, יש פה פרק בשם החצי השני של הירח. אוקיי, אז ככה. הירח בין התמותה יכול להיות רק אישה בודדת בכל רגע נתון, והוא ניחן ביכולות ניבוי מרשימות לפרטי פרטים. בכל ליקוי ירח מלא, אותה אישה תמות, והירח חדש תקבל כוחות, וכן הלאה. הירח הבא חייבת להיות צאצא, לא בהכרח ישיר של הירח הנוכחי, אך לא ניתן לדעת מי היא תהיה, חוץ מכמה תופעות כמו מזל, אינטואיציה חזקה והרבה דז'ה וו. נשמע לי הגיוני, זה מסביר הרבה דברים, כמו איך שהמאסטר מדבר כל הזמן על הירח כמו בן אדם, או זה של הירח קוראים לבנה. נטע? דפנה. מי, הירח הנוכחי? לא, הירח הבא. תפרטי. דפנה היא אחותי. כל הקטע הוא שהיא דפנה היא ממש. אז ככה, סקוט, אם אתה לא מספר לנו עכשיו, מרק וקלייד פה יכולים לעשות סיבוב קטן ולהגיע לבנות שלך. כמו בנות שלהם, אני באמת לא יודע. יאללה, נגמרה החגיגה. קלייד! אל תשמע, לא נכניס את הבנות לעניין! אז בכל מקרה, יש לי דודה רבה בבוסטון. היא בדיוק כמו דפנה, רק זקנה יותר ונחמדה יותר. היא הייתה באה לבקר כל הזמן, ואבא שלי היו הולכים לדבר במחסן. תמיד הנחתי שזה קשור לענייני משפחה, אבל עכשיו כבר מתחבר לי. מרים.
כן, כן, אני בכבודי ובעצמי. עם קצת מזל נוכל להציל חיים של יותר מאחד הלילה. נצטרך לשתף פעולה. על מה היא מדברת? מי הירח החדש? מי? וככה הבנתי שהם לקחו את דפנה. עכשיו אני צריכה אתכם במלוא הריכוז. כשסקוט היה בן 2, זיהיתי אצלו את הגן. כל מיני תכונות מיוחדות, לא ניכנס לזה עכשיו. הייתי בטוחה שיום אחד זה יסבך אותו בצרות, אז הייתי חייבת להשתיל לו צ'יפ מעקב ראשון מסוגו. אז לקצר עניינים, לקחתי אותו למקום כלשהו, בואי נגיד, לא הכי חוקי שיש. אז זאת התוכנית. סקוטי. בואו נצא, דפנה עם סקוט. מה הבעיה בזה? הם אצל הבואש. קובי, תרגיע, אתה לא יודע מה אתה מדבר, אין לי שום דבר לתת לך שם, כי אני לא יודע. נראה לי שאתה טועה. אני זה שמדבר, ואתה מקשיב. זוכר את התיכון? סקוטי, אתה השגת את הבחורות שאני רציתי. גזלת ממני את התפקידים שאני רציתי. אתה היית שחקן כדורסל טוב, ואני הייתי סתם שחקן ספסל כושל. השגת ציונים טובים יותר, אפילו במקצועות שאני הכי השקעתי בהם. מה קשור? אתה קשור בכלל. סטופ! וסוף סוף נגמרו הלימודים. חשבתי שנפטרתי ממך. סוף סוף אני התחיל חיים שלי. הלכתי לקולג', אבל לך זה לא התאים, נכון? היית חייב ללכת לקולג' שאליו אני הלכתי. ואז, גם כשעזבתי את קולג', לקחתי את כל מה שאני אי פעם אהבתי ורציתי. התחתנת עם רייצ'ל! רייצ'ל, החלום הרטוב שלי. וללכת לשתי בנות נהדרות, אני חייב לומר. קובי. אין לך זכות דיבור פה! אבל לא קשורות פה. אבל לא קשורות. לא קשורות למסתל. שסוף סוף אני מצא במשהו שאני טוב בו. אתה היית בו! שלא, תיגע. אני אעשה מה בראש שלי. ג'ונתן, אני חושב שעלו עלינו. קובי, הזהרתי אותך מראש. אני לא מרשה לעצמי להתערב בזה יותר. לא, ג'ונתן! ביי. ג'ונתן! חיים נעימים. ג'ונתן, לא! בוא קלייד. הולכים. אנחנו פה. מה עכשיו? טוב. הלו. איפה המאסטר? הוא איתכם? לא. אני נכנס לדבר. חייבים לצאת למבצר של קובי. אתה רוצה לסיים את זה? בשמחה. אדי, זה אתה? כן, בוא. הולכים. בקרוב ידידי, קבל את מה שמרים לקחה ממני לפני שנים כל כך רבות. אין זמן. תביא את הילדה. שחרר את הילדה. אני מאמינה שיש לי את הדבר שאתה מחפש. כמובן שלא תקבל אותו עד שלא תשחרר אבא שלי ואת נטע. הם לא קשורים לכל העניין הזה, ונוכחותם רק מפדחת פעולה פשוטה שיכולה לעשות כמו מזמן לולא היו כאן. אני לא מפחיד אותך. אני אוהב את זה. אבל אני צריך לספקי לי הוכחה שיש לך את מה שאני צריך. בקשר לנטע,
לא יודע בכלל איפה היא. אבל אם תספקי לי את ההוכחה, אני אשחרר את אבא שלך ואני לא אגע בהם יותר. את באמת משהו. מרק, שחרר את סקוט, עזוב את נטע. אתם סיימתם את החלק שלכם. אתם משוחררים. יש לי הרגשה שנפגשנו, אני צודק? לולא הייתי מכירה אותך, לא היה עולה בדעתי לומר לך את מה שאמרתי. בהתחלה חששתי שלא תזהה אותי, לא כביתו של סקוט. הגיע הזמן שהנמר הקטן יפגוש את הירח. בוא קובי, אין לך לאן לחזור. למה אתה מתכוון? סקוט משוחרר, אין לך כלום. מה זה אומר? הליקוי התחיל דפנה. הירח הקודם מת עכשיו. ביי מרים. בואו, הליקוי התחיל. שיט, המאסטר! על מה אתה מדבר? לעזאזל, איך לא עליתי על זה עד עכשיו? נראה לי שאני יודע מה התוכנית שלו. זה לא טוב לאף אחד חוץ ממנו. כל הדיבורים האלה על תואר גברי, כל הדיבורים על ירח בתור בן אדם, כל השנים האלה. אוקיי, אז מה זה? הוא מתכנן להפוך את הירח, אחת ולתמיד, לגבר. אוקיי, כולכם יודעים מה אנחנו הולכים לעשות? כן. אוקיי, זאת התוכנית. נטע, את הפיתיון. אני יודע שזה נשמע קצת רע, אבל אנחנו המטרה העיקרית של המאסטר וצריך להסיח את דעתו. אדי, אתה מנטרל את המתקן, מטפל בקובי ולוקח את הילדה. אני אלך על המאסטר. אוקיי, פייר ולי, אתם הולכים ומחלצים את מי שכלו שם בפנים, כנראה סקוט. אבל קחו בחשבון שמרק וקלייד יכולים לחזור כל רגע. בהצלחה. ניצחון בידי. שהירח יהפוך להיות זכר, הירח הראשון צריך להגיע לטיול קטן. נכון, דפנה? תתעוררי, נטע! כולם בסדר? נראה לי שכן. סטון! אדי, אני מצטער. לא, סטון, לא! אל תעזוב אותי. אל תעזוב אותי, אל תמות! סטון. אל תדאג, אדי. אני אחיה. מה נעשה? המאסטר וקלייד וקובי ומרק כולם ברחו. אל תדאגי, אני לא אחזיר יותר. תודה אדי. תודה על הכל. מתי שתרצי. אוי לא, כמה צרה! הירח אדום. אוי לא, evil spirit! no! bad boy! יש לי דודה רבה, דפנה. היא בדיוק כמו דפנה. שמנה אותה. אוי, הוא לקח אותי, צרה! טוב, מה את רוצה להתחיל? כמה קשה! אוי!